כי הם אומרים שהשפה הזאת כל כך קדושה, שאסור לדבר דברים שהם לא קדושים. עכשיו, אתה פה קדוש. את פה קדוש. זאת אומרת, את יכולה לדבר עברית, אתה יכול לדבר עברית, אבל בקדושה. כי הפה שלך הקדוש, הוא לא יכול להוציא רכילות, הוא לא יכול להוציא לשון הרע, כי אז יש פגיעה ממשית בקדושה שלך או שלך, ואלו דברים חשובים. וכל מה שאנחנו צריכים להבין, שמבחינת הרעיון הכללי שעומד פה, כמו שכותב לנו, דבר ברוסית, לא. אם אתה מדבר, תראה, אם את, יש לך חבר רוסי, סתם דוגמה, כן, ואתה הולך לדבר איתו עכשיו על משהו שהוא, אתה יודע, שהוא לא טוב או משהו טכני. לפעמים עדיף שדבר רוסית, כי חבל בזבז מילים עבריות על דברים שיש, אבל בעיקרון עדיף לך שתדבר עם כולם בעברית, כי שהוא ישמע את העברית, כי זה גם החוט המקשר, זה גם הקשר בין, לא הקשר אלא החיבור האולטימטיבי בינינו, כולנו, נגיד עכשיו, תהיה עכשיו בצבא, תהיה עכשיו באיזה פלוגה, תהיה באיזושהי כיתה. עכשיו, מה מקשר ביניכם? מה מקשר בין כולנו? זאת אומרת, לא רק העברית שאנחנו מדברים, אלא איך אנחנו מדברים. זאת אומרת, כאילו אם אחד מדבר עם מבטא קשה והמילים שלו לא זה, הצד השני לא כל כך מתאווה לשמוע אותו, ואז הוא מדלג עליו. לכן אני אומר, קודם כל תשתדלו תמיד לראות את התורה, איפה היא נמצאת בכל שלב ושלב בחיים שלנו. כי רק ככה אתה בעצם מפתח ומבין גם איפה חי. עכשיו, יש לנו פה כמה נושאים מבחינת הרעיון הזה שמתפתחים מאותו עניין של הדיבור בעברית. כי למשל, אחת הטעויות הנפוצות שכולם בעצם, אבל זה מישהו עשה לנו אותה, זאת אומרת, זה לא שאנחנו טועים. היא בעצם מלבד השינוי בהגייה, אלא לייצר סלנג. הייצור של הסלנג הוא בעצם יכול לשבש לגמרי את כל העברית. ולדוגמה, נגיד אתה משתמש במילים, נגיד בוא ניקח מילים שהם בסלנג, לנגב חומוס. עכשיו, פה שיבשת את המהות. היית צריך להגיד, לאכול חומוס לסובע. בוא נלך לאכול חומוס לסובע. זאת אומרת, בוא נלך לנגב לנגב, זאת אומרת, לא, למה להגיד לנגב? עכשיו, יש דבר נורא והיום, שהמילים חייבות להיות, ופה תשננו, ומי שיכול לחתוך את הסרטון, שיחתוך אותו, כי זה חשוב שתדעו. כשאימא אומרת, נגיד הילד שלה טיפס על שולחן, והיא אומרת לו, תיזהר, אתה יכול ליפול, או תיזהר שלא תיפול מהשולחן, או ש... מישהו נוסע, אבל תיזהר מהכביש, יש בו הרבה תאונות. או כשאתה אומר, כל דבר שאתה אומר בעברית, יש לו משמעות כוחנית אדירה.